שלום לכולם, אנחנו בשיעור מספר 2 בנושא של אופציות. אנחנו נמשיך לדון על נושא של אופציית put options, והיום נדבר על הנושא של מחיר המימוש. מחיר המימוש, מה שנקרא strike striking price, מחיר המימוש של אופציה. מה זה אומר מחיר מימוש? אם אנחנו קונים אופציה מסוג put, אנחנו קונים ביטוח. אז אנחנו צריכים לדעת גם על איזה מחיר אנחנו קונים את הביטוח. בואו נהפוך את זה לשימוש אקטואלי בנושא של אופציות על מניות. בואו נניח שיש לנו את מניית טבע. אז מניית טבע שנסחרת בבורסה, P share, במחיר של $20. זה המחיר שלה היום. אני יכול לקנות ביטוח מפני ירידה של מחיר המניה בכל מחיר שאני רוצה. למשל, אני יכול לקנות ביטוח שאם מחיר המניה ירד $19, אני אתחיל להרוויח, או אם מחיר המניה ירד $15, או אם אני רוצה להגן על עצמי $10. אז כל מחיר כזה שאני קובע מאיפה אני רוצה להגן, זה נקרא מחיר מימוש. אז כמובן, ככל שמחיר המימוש רחוק מהמחיר של האופציה, כלומר, שיעור הירידה הוא גדול יותר, אז המחיר של האופציה יהיה נמוך יותר. למה? כי הוא מגלם סיכון שהוא הולך וקטן לירידה כזו חדה. אז למשל, אני יכול לקנות אופציה במחיר מימוש $19 ולשלם פרמיה. אז למשל, בוא ניקח שאופציה שפוקעת ב-31 בדצמבר 2025, המחיר שלה על $19 זה הסטרייק, זה מחיר מימוש, והמחיר של האופציה יוצא נגיד $1. אז זה מחיר אופציה. אז אם אני קונה בשוק אופציה ששווה $1, שהיא מיועדת להגן עליי מפני ירידה של מחיר מניית טבע מתחת $19 עד 31 בדצמבר 2025. זה נקרא מחיר המימוש לפי $19. אבל אם אני רוצה לקנות אופציה שלמעשה מגנה עליי מתחת למחיר של $15, כלומר $15 ולמטה, אז המחיר כמובן יהיה יותר זול, כיוון שאנחנו מדברים על הסתברות מאוד מאוד נמוכה יחסית, באופן יחסי $19, לירידה של מחיר המניה. אז אני יכול לקנות ל-31 לדצמבר 2025 אופציה להגנה במחיר של נניח $0.50. אוקיי? אז מה אנחנו לומדים פה? שלכל נכס בסיס, כלומר לכל מוצר שאני רוצה לקנות עליו ביטוח, אני צריך להחליט מה מחיר המימוש שאני רוצה לבצע את הביטוח. אז אם אני עושה דימוי לעולם הרכבים, אז המחיר של רכב יכול להיות, אני מגן עליו מ-100,000 שקלים. אז אם המחיר ירד מ-100,000 שקלים, אני אקבל ביטוח, יקבל למעשה פיצוי על הפסד. אם מחיר המכונית יורד מ-80,000 שקלים, או מ-50,000 שקלים, או מ-40,000 שקלים, זאת אומרת שלמעשה מחיר המכונית, אני יכול לקבוע מה סכום ההגנה או מה רמת ההגנה שאני רוצה לבצע. אז גם אם קניתי למשל אופציה שהיא מעל למחיר $20, היא תהיה יותר יקרה. למה? היא כבר נותנת לי כיסוי.
אז אם אני אקנה אופציה במחיר מימוש של $24 על מניית טבע, זה אומר שכבר יש לי רווח מוטמע בתוך האופציה הזו, כיוון שהמחיר של $20 נמצא מתחת למחיר המימוש. אז מחיר המימוש קובע למעשה גם את מחיר האופציה באופן יחסי.